הסיפור הוא רובי שפיר. כל הכבוד, חגיגות העלייה לביגל. אגב, זה מאוד דומה. בוודאי. גם עוד פעם מתארחים החברים, אבל אפשר כבר לראות את עצמך מזמן. עכשיו נראה רובי שפיר, העליות בעם. שתי ליגות, שתי עונות, תרבה בליגה א', בדרך אולי לעוד עונה, ואז דרבי. בבקשה. הנה, חברים כבר פה. אני אנסה להציג אותם בלי לטעות. יש את סגי הירש, הלאה, אתה מגן, נכון? יפה מאוד, יש את מרדונה. דייגו אמנדו מרדונה. מרדונה, סיפור עם אבא שאתה לא תשאר. נכון. ופגש את מסי לפני כמה שבועים, נכון? עוד לא פגש. גם אני ראיתי אותו, אבל לא פגשת? לא. טוב, ופאר שמילוביץ' הוא מנהל הקבוצה ויור במיל. יור במיל. דנתי נכון. אז מה, אתה רואה את התמונות, התרגשויות? רגע, יש בלגנים? אמרו לי, כבר הדיחו אותך, יש בלגנים או שהכל בסדר? איך ומאיפה? לא יודע, אני כבר אומרים ש... לא, היית יושב ראש. מה עכשיו? למה אתה מרואה? הייתי יושב ראש בתחילת הדרך. תגיד שהדיחו אותי ויש בלגן. הדיחו ועשו לי פוטש. חתרנים בלתי נילים. חתרנים בלתי נילים. אתה רואה את התמונות האלה, אתה מתרגש? מה קורה בראש עכשיו? תסתכל. תשמע, התגשמות של חלום. אתה רואה, תסתכל, הרגיל פשוט יוצאים מגדרם. ואחרי... של דיכאון מתמשך, שיכולים לפרוק את כל הרגשות שלהם החוצה. מה, הכל פה משתחרר פתאום. כן, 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 הם פשוט חיים, חזרו לחדוות חיים ושמחה ואושר ותענוג ומשפחות שלמות. אבל אתה יודע, פר, אני גם רוצה לשאול את סגי פה, הכל היה מוכן למשחק העלייה נגד אום אל פחם, ועשית פדיחה, עשית פדיחה כאילו. מה? הרגתם. מה קרה שם? כאילו, מה קרה במשחק העלייה? הכל היה מוכן לפני. הכל היה מוכן לפני, זה היה מוכן לחגיגה עצומה. חשבנו כבר איך אנחנו באים, נותנים הצגה. התרגשת? ברור. איזה חמור. חגג במגרש כזה מול קהל כזה. כמה קהל היה שם? הוא מכור מעל 3,000. קרוב ל-4,000. משהו כזה, זה היה מדהים. לא חוויתי דבר כזה בחיים שלי. עכשיו, זה שתי ליגות, שתי עונות, ליגה א', אבל זאת ליגה אחרת, זה כבר חצי מקצועני. כן, כן. אתם, זה כבר עבודה. אבל נשאר כמו, אבל סליחה שאני אומר, אבל נשאר כמו מרדון הקטן עליו. מסודר, אבל... אה? חושבים על זה שזה כבר, זה גם איזשהו מהפך בגישה גם. ברור, זו תחנה אחרת, זה אימונים אחרים, זה קצב שונה. זה הכל שונה, ומקווה שנעשה את העבודה גם. וגם הסגל שונה, גם ברור. ברור. צריך להיפרד מחברים. גם אנחנו מליגה ג' ואמרנו כמקצוענים, ולאורך כל הדרך, בגלל זה שרואים שקל לנו. אתה בן 27-8, נכון? 29. 29, יש לך לפחות עוד 10 שנים טובות בליגה. ליגה ב'? רגע, אתם נשארים, נכון? אתם ממשיכים ל... עוד לא יושבים, עוד אתה לא מבין את הבלגן, אתה לא מבין את החתרנות, אתה לא מבין את החססן. בוא נדבר לכבוד היושב ראש. הצלחה, עלו. הוא לא יושב ראש, הדיחו. לשעבר, היושב ראש לשעבר. הוא המנהל. היושב ראש לשעבר. לגבי שני הנכסים שיושבים פה, דייגו מרדונה הוא סמל לכל דבר במועדון הזה, מלווה אותנו מ-day one. הוא גם ימשיך ללוות אותנו. מבחינתנו עד עולם, הוא שחקן של המועדון, יהיה סגי הירש, שיש לו בחור צעיר שבתחילת הדרך, מגן כישרוני בטירוף, שיכול לשחק בשישי האחרון, הוא שחק כחלוץ ויבט ההפתעה של המשחק ובישל את הגול למרדונה. יש לו אספירציות להגיע לקולג'ים בארצות הברית, ייתכן והוא יצליח ויגשים את זה כבר בעונה הקרובה, אם לא, הוא יהיה שלנו שנה הבאה. כן, אבל אתם יודעים שיש דיסוננס מאוד מורכב אצלכם בקבוצה. אבל תכלס יש אוהדים שאוהדים את שתי הקבוצות. למשל, אנחנו מכירים את ניצן קשת, אחת האורחות הטובות בארץ, ביפר, שהיא אוהדת את הפועל חיפה, והיא גם מאוד מאוד אוהבת אתכם. עכשיו, אני רוצה להבין לאן המיזם הולך. אתם רוצים איחוד, נכון? אתם רוצים איחוד. כן. אז מה אתם רוצים? שהפועל חיפה תרד ליגה? אתם רוצים להעיף את יואב קאט? או שאתם רוצים אתם להגיע לליגת העל כדי שיהיה איחוד? בואו נעשה את זה מאוד פשוט. אנחנו רוצים, חד משמעית, להתאחד עם הפועל חיפה, אתמול, היום או מחר, או בכל יום אחר שזה לא יקרה. אבל בלי יואב קאט. יום למחרת שיואב קאט לא יהיה במועדון. הבנתי.
הוא פשוט הסדין אדום מבחינתנו, וזה שגרם לנו לצאת לדרך. אבל סליחה שאני שואל. שתיים, אנחנו לא מכירים מהפועל חיפה לרדת ליגה. א', בגלל שאנחנו אוהדי הפועל חיפה כולנו. אנחנו אוהדי הפועל חיפה, אנחנו לא אוהדי הפועל יואב כץ. המטרה שלנו שהפועל חיפה יישאר בליגת העל, ושאנחנו נגיע כמה שיותר קרוב לשם עד היום שהוא יעזוב, ולקבל את הפלטפורמה בליגת העל. אבל איך אפשר לחלק אהבה? זה כמו שיש לך אישה וידועה בציבור באותו זמן. אנחנו לא מחלקים אהבה לחלוטין. איך אתה? אנחנו כיום טוענים שאנחנו מייצגים את הפועל חיפה לכל דבר. הפועל חיפה זה ההיסטוריה שלה, קהל האוהדים שלה, והאוסף ממוריז שהם עשו לאורך השנים. והפועל חיפה שיושבת היום בליגת העל זה מוצר שבוי בידי יואב כץ, שרכש אותה בכסף קטן, ועושה עליה לאורך כל השנים כסף גדול, והוא לא מוכן לשחרר את הדובי שיש בידיו. איך הוא עושה שם כסף? לא, עושה כסף אנחנו... מה אתה הוכיח? אני לא בטוח שעושה כסף עם... מעט מאוד עושה כסף מכדורגל, אולי אין את הביב. וגם זה אולי גדול. רק כמו שיש לו מתפרסם שתביב הרוויח 2 מיליון. 2 מיליון, אבל הוא באמת ייחודי בעבר. זה לא, לא ייחודי, ולא רק תביב ולא רק יואב כץ. בוא נגיד לך משהו, כשאנחנו הגענו לרדיו, הייתה כתבה ענקית בממון, המיליונרים החדשים. מה לא? לא. אז זה התפרסם בעיתון. עכשיו, אני רוצה לשאול אתכם. מיליונרים. דיברנו על זה חצי, זה הולך להיות חצי מקצועני, ליגה א', אולי יותר קל לפאר לענות על זה. אני רוצה לשאול אתכם כשחקנים. גם הציפיות עולות, נכון? הציפיות של השכר, הציפיות של התנאים, ואז... כסף, וזה אומר שאולי אנשים גורם אחרים צריכים להיכנס למועדון. לא הכל יישאר אצל האוהדים. אתם לא חוששים שכל הפרויקט הזה פתאום יקבל זווית אחרת? לא. למה לא? מי אמר שאנחנו חייבים כאילו לעלות מליגה א' לליגה לאומית באותה עונה, למה לא רק לשרוד שנה, שנתיים ויבוא איזה סוג? אה, אתה לא רוצה לתת את זה. לא, רק שאנחנו לא רוצים, אבל עוד לא דיברו על לעלות ליגה. כן? לא אמרו מליגה א' רוצים לעלות לליגה לאומית. אנחנו עכשיו מתמקדים, יש לנו עוד 2 משחקים קודם כל. כן, טוב, זה... אחרי זה נעשה את מה שצריך, נתאמן כמקצוענים, כמו שאנחנו עושים תמיד. אבל הבנתי שהתחילו ההכנות כבר לעונה הבאה. איתך דיברו דייגו, דיברו איתך על הכבר, תגיד, קוראים לך דייגו ארמנדו מרדונה, מה איך? קוראים לי דייגו מרדונה דיבי. דייגו מרדונה דיבי. תביא תעודת זהות. לא עליי. בפעם הבאה תביא, אני רוצה לראות את זה בעיניים שלי, אני רוצה לראות. מרדונה, דיברו איתך כבר על העונה הבאה? לא, לא, עוד לא. אני לא דיברו של הקולג'ים, במידה וזה לא יקרה. מה זה קולג'ים? קיבלתי הצעה לטוס לקולג' בארצות הברית עם מלגת כדורגל וללמוד שם 4 שנים. יש הרבה מאוד ישראלים צעירים שעושים את זה, זה דבר מדהים. זה להתאמן ברמה הכי גבוהה שיש, זה מתקנים ברמה עולמית. אני יכול לשאול אותך שאלה? כן. מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? למה באת לרעיון? למה אתה לא על המטוס כבר? ולמה אתה לא כבר? כי זה עוד... אולי אלה ששואלים אותך, הרסת לבד. זה עוד בתהליכים, יש עוד קצת זמן עד שזה יקרה. מקווה מאוד שזה יקרה, אם לא, תמיד יש לי פה בית חם להישאר בו, ואין אחד שישמח יותר ממני להישאר במקום הזה. תגיד, פר, על איזה תקציב אנחנו מדברים ליגה א'? אם המטרה, אנחנו קודם כל צריכים לסיים את העונה בקרוב מאוד, ולהחליט, להחליט שנייה, להחליט על קיום בחירות לבד מנהל החדש, ואז שזה יקרה בקרוב מאוד, ואז אנחנו עושים, ואז אנחנו עושים הגדרת מטרות. יש לי אפשרויות, אפשרות אחת זה לבנות קבוצה תחרותית שתעביר עונה בליגה א', אתה רוצה שנייה לעשות קבוצה תחרותית. אתה מדבר, אבל אתה לא יודע מה קורה מתחת השולחן. דייגו פה בועט לדומינגס. דייגו נותן לי בעיטות ברגל, והוא אומר לי, תעלה לי, שדרג את השכר, שדרג את השכר. עכשיו בוא נדבר על השכר רגע של דייגו. בוא נתחיל מהר את המשא ומתן. כמה אתה רוצה להשקיע בו בחודש? אני תורם לקבוצה, אני משחק בחינם. אתה הורס לי פה את ה... חתרנות. לא, אבל אנחנו מדברים על תקציבים שכנראה יצטרכו להביא גם גורם חיצוני, נכון? לא בהכרח. לא בהכרח? אז תעלו את המנויים. לא, גם לא. מה, איך זה לא? יש, תקשיב. נו? אנחנו קבוצת אוהדים. יואב כץ יתרום לך, נכון? יואב כץ לא תורם לך. אז מה? אנחנו קבוצת אוהדים, וקבוצת אוהדים בנויה על מספר חברי עמותה ועל ספונסרים מסביב. ככל ש... אם אנחנו על X חברי עמותה עונה, ואנחנו שואפים להגיע ל-Y שנה הבאה, מה זה ה-Y הזה? מה זה? להכפיל את... כמה עומד היום? תקציב העמותה השנה הוא סביב ה-900,000 שקל. 900,000 שקל, זאת אומרת, צריכים להכפיל אותו לפחות. לא, על מנת להביא קבוצה ליד ליגה, זה צריך להגיד ב-30% את התקציב,
א' צפון, ותחל לעלות... מיליון וחצי בערך. מקסימום מגיע מיליון וחצי, אבל למה לבנות קבוצה? אפשר לעשות... שולו עושה באתלטיקו מדריד קבוצה מפוארת שמתמודדת עם ריאל ועם ברצלונה, בחצי תקציב. כן, בוא נעשה חוב, זה ליגה א', זה ליגה חצי מקצוענית, ליגה שדורשת עמדת סגל בכיר יותר ממה שהיה השנה. יש יותר אימונים. אנחנו נדון בתקציב ושנגיע לגיע. יפה, יפה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, אתם חושבים על זה? אתם מדמיינים את זה שנגיד, וזה לא מדע בדיוני, בעוד לעונה הקרובה, עונה אחר כך, יש סיכוי לדרבי? דרבי מה? דרבי חיפה? פועל נגד רוב? נגד הפועל. לא, זה לא דרבי. אז מה זה? דרבי זה הפועל חיפה נגד מכבי חיפה. אוקיי, אז מה, איך אתה קורא לזה? אז איך תקרא לשם כזה? אני אישית, אני חושב, אם יהיה מפגש, אם והפועל חיפה תראה ליגה ואנחנו... אתם תעלו. אגב, זה יכול להיות בגביע. אז כמו בגביע, אני חושב ש... אני אמרתי, אם עוברים שלב ומגיעים הפועל, לא להופיע. לא להופיע? אני ככה חושב. סליחה? אנחנו נופיע לכל משחק שאנחנו נצטרך להופיע אליו, כי אנחנו ספורטאים, ואנחנו מגיעים... אה, אין לא פעם הבלגן מתחיל, אין פה שום בלגן, אנחנו נגיע לכל משחק שנצטרך לעמוד בו, ואנחנו, בתור אוהדים, אנחנו נדע שביציע יהיה חוויית יציע משותפת של הפועל ורובי. אני אגיד לך משהו, יש פה הסלמה של מקרי אצילי, כי אצילי אמר שהוא לא עולה לשחק. פה הוא אומר, הכל הקבוצה לא תתקשר, הוא לא יעלה לך. אנחנו מדברים על הרגש או על הרציונל? הרגש אומר לנו לא לעלות למשחק הזה, אבל ברגע שאנחנו צריכים לשחק, אנחנו נגיע ונשחק, כי אנחנו מקצוענים ואנחנו אנשי ספורט, ומה שיהיה בהגרלה זה אני לא מבין שהוא אמר את זה בגלל שהוא איש ספורט. הוא אמר את זה בגלל ובזכות זה שהוא כל כך רואה. מרדונה, בוא נסכם שאתם... כולנו לא היינו רוצים להגיע לסיטואציה הזאת. מרדונה, בוא נסכם שאתם תעלו, רק לא תחגגו אחרי הגולים. בסדר, סגור? לא עולה אומר לך, לא עולה. לא חוגג. נתק את הטלפון, לא עולה לך. אין מצב של לא יעלו. אומר לך, לא עולה. לא עולה, אין משחק. יפה, היה כיף. אולי נתאחד עוד לפני שנפגש אחד נגד השני. תקשיבו, אנחנו ניפרד בשלב הזה, אבל אנחנו נתאחד עוד שנה בחגיגות העלייה לליגה. אני רוצה להגיד עוד משהו אחד, בבקשה, לפני שנסיים. בכיף, בכיף. א', מלווה אותנו בשנתיים האחרונות מאמן, שעשה פה הצלחה פנומנלית. כן. הראה אותנו חנה פרוד, הראה אותנו שני ליגות. הוא כבר חתום. אף אחד לא חתום לשנה הבאה. ומגיע לו את כל הכבוד כמאמן הקבוצה. ולכל הספונסרים שמלווים אותנו לאורך כל הדרך, ואנחנו מקווים שכולם יתרבו שנה הבאה, יתמכו בנו ובגדול יותר, ולכן יש פה מתנה. אנחנו כן אוהבים מתנות, בוא נשים, בוא נשים. אבל זה אדום, לא? אדום עולה, ופורס כנפיים. אפשר לצבוע חלק, נכון? אין צורך. זה מאוד. ואתה יכול גם מפה לאחל הפועל חיפה להישאר בליגה? אני מאחל הפועל חיפה להישאר בליגה, אני מקווה שהם נצחו כבר בשבת קרובה את מכבי נתניה. סגי. ושיהיה לנו בהצלחה לכולנו. ושלח וידאו מארצות הברית. וגם היהודים, וגם שחקנים של מכבי חיפה הם חברי עמותה אצלנו. סליחה. אין אצלנו בעיה. פרויקט מדהים. אני כבר מתעצבן. תודה רבה לכם. ברכות, ברכות, ברכות. ביי. מפה אנחנו עוברים לפייסבוק שלנו.